שלום לכולם, שמי ארז כהן מאתר מוק, ואני רוצה להציג בפניכם את הקורס מתמטיקה שלנו לרמת 5 יחידות לימוד. ניכנס פה להכנה לבגרות, ויש לנו שתי שאלונים ברמת 5 יחידות לימוד. שאלון ראשון נקרא 806 או 581, שאלון השני 807 או 582, נלחץ על אחד מהם. עולה לנו הדף של השאלון, והדבר הכי חשוב הוא תמיד להיכנס פה לסילבוס. בתוך הסילבוס יש לנו קובייה שנקראת תוכנית עבודה מומלצת לפי שבועות. נלחץ עליה. יעלה דף, ובו אנחנו בעצם מקבלים את כל תוכנית הלימודים. שימו לב שהתוכנית מיועדת למי שעושה את שני השאלונים, או כל אחד יכול לעשות כל שאלון בנפרד, וכמובן בקצב שלו. בדף הראשון מתואר לכם כמובן מה יש בבחינת הבגרות, בשתי השאלונים, על כל חלקיה. אני לא כרגע אפרט את זה, וכל אחד שייכנס יקרא ויסתכל. מי שצריך כמובן חזרות לפני תחילת העבודה האמיתית, אז עושה חזרות גם באלגברה, וגם בגיאומטריה, ויש לו פה את כל המקורות מאיפה לעשות את זה. יש לנו כמובן את תוכנית הלימודים, יש לנו את הנוסחאון, ולמעשה הדף הזה הוא דף ככה אינטראקטיבי, שאתה יכול ללחוץ בכל לחיצה, ייפתח לך מה שאתה צריך. הקורס כרגע מתוכנן לתשעה שבועות, אפשר לראות שבוע אחד, שבוע שתיים, שבוע שלוש, מתוכנן לתשעה שבועות. הייתי אומר שתשעה שבועות זה קצב מהיר, שמתאים אני חושב בעיקר לאנשים שצריכים להשלים בגרות. כמובן שתלמידי בית ספר, אני ממליץ לכם לעבוד בקצב איטי יותר, וכמובן אתם עושים כל שאלון בנפרד. האנשים שירשמו והם אחרי הצבא, הם כמובן בדרך כלל עושים את שני השאלונים. שימו לב איך הטבלה הזאת בנויה. הטבלה הזאת בנויה מעמודה אמצעית, עמודה שמאלית ועמודה ימנית. בעמודה הימנית ביותר רשום מה אנחנו הולכים לעשות בכל שיעור, ויש לנו גם סיכומים ורשימות. למשל, הולכים ללמוד משוואות מעריכיות או גיאומטריה או וקטורים גיאומטריים, ולחיצה על כל דבר, שימו לב, מקפיצה לנו אוטומטית את הסיכום בעצם הרלוונטי לאותו חלק. אם חוזרים פה לטאב, לתוכנית העבודה, רוצים סיכום על הוקטורים הגיאומטריים, לוחצים והוקטורים הגיאומטריים עולים. אז כמובן שיש לנו גם סיכומים, וכמובן שיש לנו וידאויים. וידאויים לכל נושא הלימוד. למשוואות המעריכיות, לגיאומטריה, לוקטורים הגיאומטריים, הכל כמובן בציר התקדמות הגיוני של זמן, ולפי סדר. למשל, בן אדם שמתחיל את הקורס, אני ממליץ לו להתחיל עם משוואות מעריכיות, ו-א1 עד א7 ייפתחו לו הוידאויים של אותו שאלון. אוקיי? ופה הוא יכול כמובן להסתכל מ-א1 עד א7. אחרי שהוא סיים, הוא יכול לחזור לתוכנית העבודה ולפתור את שיעורי הבית, שנמצאים בצד שמאל של הטבלה. צפים לו שיעורי הבית, כל פעם נפתח טאב חדש למעלה כדי להקל על עצמנו. הוא סיים, הוא יכול כמובן גם לבדוק את הפתרונות. אז הוא נכנס ויכול לראות פתרונות. הנה הפתרונות שתכף יעלו. אוקיי. אז עוברים על תוכנית הלימודים. יש לנו בעצם פה תשעה שבועות שמכילים את כל חומרי הלימוד. כמובן שפה בתפריט, אם נלחץ, יש לנו למעשה את כל נושא הלימוד, ואם מישהו רוצה לגשת ישר לתוך נושא מסוים, סדרות למשל, או להסתברות למשל, אז כמובן שהוא יכול לעשות את זה. אותו דבר כמובן קורה בשאלון 807, הכנה לבגרות, מי שירחוש רק את זה, עדיין הוא נכנס לתוך הסילבוס, עדיין לתוך תוכנית העבודה המומלצת, והפעם אם הוא עושה רק את שאלון 807, הוא כמובן עוקב אחרי הכותרות רק של השאלון 807. שימו לב שיש כמובן נושאים שהם קדם לשאלון 807, ואני מציע לכם אחרי זה לקרוא את העמוד פה.
שמתאר בצורה מאוד מאוד מדויקת מה הם נושאי הלימוד בשתי השאלונים ואיזה נושאים נחשבים לקדם. אני פה, חבר'ה, רשום פה 24/7 וזה לא קלישה. כל שאלה שיש לכם, זה הטלפון, תשאירו הודעה, תקבלו תשובה בוואטסאפ. לפעמים אני רואה שאני לא מסוגל לענות בוואטסאפ, אני גם מתקשר. אנחנו גם נפתח קבוצות וואטסאפ לכל הנרשמים, לפי הרמה שלהם, לפי השאלונים, כך שנוכל לנהל דיון גם במדיה הזאת. אנחנו הכי זולים בשוק, חברים. מנוי אצלנו לחצי שנה, הוא הזול ביותר, והוא יהיה במחיר של אולי קנייה של ספר וחצי, אם אתם לומדים מתוך ספרים. לא צריך ספרים, הכל נמצא פה, הנה, בשיעורי הבית. אין אלפי דפים, ואני יודע, כן, מי שלומד, מחזיק 3 או 4 או 5 או 6 ספרים, אלפי דפים, אין אלפי דפים. לכל נושא יש את שיעורי הבית שלו, יש את הפתרונות שלו, יש את הסיכומים שלו. יש בדיוק מה שצריך לראות, ויש אותנו שעוזרים לכם. ממליץ לכם, עבודה פה שבוצעה, בוצעה מהלב, ומאוד מאוד תעזור לכם. תודה, ומחכה לשמוע מכם. ביי ביי.